שייאל המתוק, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום ההולדת, לאחל לך אושר, אושר ובריאות, חיבוק ענק ממני. אוהב אותך ואוהב את סבא אריה הכי הרבה בעולם. לשייאל הנסיך, המון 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 מזל טוב ליום הולדת. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ממני בהמון אהבה. עם נשיקה, רגב עוד. לשייאל היקר, ברכת מזל טוב. אני נמצא פה בניו יורק, בקור, אבל השם שלך מספיק מחמם את ליבי. אני רוצה לאחל לך שתזכה לשנים רבות, נעימות וטובות, כן? ויזכו הוריך לגדלך, לתורה, למצוות, למעשים טובים, יהיה לתפארת עם ישראל ולתפארת מהמשפחה. ממני באהבה, משה ליד. שייאל היקר, המון המון מזל טוב ממני וגם מסטלוס. מזל טוב, מזל טוב. וגם מסבא ומסבתא ומכל המשפחה, מזל טוב שייאל. לשייאל שלום היקר והאהוב, מזל טוב, יום הולדת שמח. אני רוצה לברך אותך, לאחל לך בריאות, אושר, אושר, הצלחה בחיים, הצלחה בלימודים, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ממך לטובה. מזל טוב לציון גולן. אהלן, אני פיני חדד, רוצה לאחל לשייאל המון המון מזל טוב לרגל יום ההולדת. מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה בלימודים, והכי חשוב שתהיה ילד טוב להורים שלך. אז שיהיה לך המון מזל טוב. Happy birthday to you. לשייאל היקר, ברכת מזל טוב. נזכה לשנים רבות, נעימות וטובות, כאן בניו יורק. ממני באהבה לכל משפחת לרפי, לברכת מזל טוב. תודה רבה, למשה ליד. שלום לשייאל היקר, מה שלומך? אני מבין שאתה חוגג יום הולדת, אז נאחל לך המון מזל טוב, אושר, שמחה, שלא ניתן לך בריאות, ואוהבים אותך מתי. מזל טוב. שייאל היקר, בוקר טוב, מה שלומך? יש לך יום הולדת? איזה כיף לך. אני מאחל לך הרבה מזל טוב, הרבה אהבה, הרבה אמונה, הרבה כיבוד הורים. מה שתבקש ואת החלום, הן בגשמי, הן ברוחני, שיתגשם לך בעזרת השם. באהבה רבה, נתי לוי. שייאל היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל יום הולדתך. הרבה בריאות, אושר, הצלחה, שתמיד תהיה מוקף באנשים שאוהבים אותך. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ממני שיר. ערב טוב והמון מזל טוב לשייאל שלום הנסיך שחוגג 14. המון מזל טוב, יום הולדת שמח, שפע ברכות ואיחולים. ממני רובי לוי. ממסע כבד ליבו נשבר, קולו נחלש בלב פקע מתר. המון מזל טוב ונסיך. שייאל היקר, רוצה לברך אותך מזל טוב. מאחל לך אושר, שמחה בלב. שמור על סבא, הכי חשוב, תהיה בריא. אוהב אותך, חי משה. שייאל שלום, אני רוצה לאחל לך מזל טוב ליום ההולדת, שתמיד תהיה שמח, שתגשים חלומות, משאלות, שתמיד תהיה בריא. אוהב מלא, מזל טוב. שייאל שלום המלך, יום הולדת שמח, יום שבו תברך את כל העולם, והעולם יברך אותך, תבורך בכל מכל כל, אמן ואמן ועוד אמן. אוהב המון, אבי סינבני. היי שייאל, מאחל לך מזל טוב לרגל היום הולדת, עד 120, בריאות, אושר, הצלחה ורק בשורות טובות, בהמון המון אהבה ממני. מזל טוב. לשייאל היקר, מזל טוב ליום ההולדת 14, בשמי חזי פניאן, בשם ההורים, הסבא והסבתא, כל המשפחה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב. תגדל, תצליח בחיים, תעשה כיבוד הורים, כמובן כיבוד סבא וסבתא, שתזכה לחברים טובים, הצלחה בלימודים, תעלה מעלה מעלה, בעזרת השם שנבוא לשיר לך גולסן גם או שדומד בחתונה שלך, ותאריך ימים ושנים, תעשה נחת לכל מי שאתה מכיר. תתחזק באמונה, בביטחון, ואני מקווה שבעוד 10 שנים אני אראה אותך ואני אשמע עליך דברים טובים וגדולים. גם אני וגם המשפחה. מזל טוב ויום הולדת שמח,
תוולודת מבורק, כך אומרים בפרסית. לשי אל היקר, שיהיה לך מזל טוב עד 120, תמשיך להיות ילד מקסים ומדהים כמו שאתה, שבורא להם ישמור ויגן עליך, תבורך מפי עליון, אמן ואמן. שי אל היקר שלנו, המון המון מזל טוב. מזל טוב שי אל, מזל טוב מהפרויקט של רביבו שמפרגן לך לרגל מה? יום הולדתו 14. כן, 14, ילד גדול כבר, אז מהפרויקט של רביבו, תמשיך לעשות חיים, שמור על עצמך ונתראה בשמחות. ביי ביי. היי שייאל היקר, בהזדמנות זו אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל יום ההולדת שלך, מאחל לך בריאות, אושר, שפע הצלחות, הצלחה בלימודים, תעשה הרבה נחת להורים, עד 120, אוהב שהיא מירון. לשי אל היקר, שי שלנו, אל שלנו, אל שלנו. אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל ליום הולדתך. המון המון אושר, שמחה בלב, בריאות לך ולמשפחתך וכל חייך, רק תחייך בעזרת השם בשמחה. ואני רוצה להקדיש לך איזה שיר קטנצ'יק. מחפש את הדרך לליבך, מחפש את האושר לצידך, מתרגש בכל רגע לראותך, אתה נשמה, תנו תקווה לאהבה. אוהב אותך, מזל טוב, ממני איציק קאלה. לשי אל המקסים, שיהיה לך יום הולדת שמח מכל הלב, שירגגו לך, שיעשו לך הרבה הרבה שמח. מזל טוב שי אל. שי אל המתוק, אני רוצה לאחל לך מזל טוב ליום ההולדת שלך. אני מאחל לך בריאות ואושר וכיף ותעשה חיים ותשמור על עצמך ותהיה מאושר. שיהיה לך המון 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 בהצלחה, אני אוהב אותך. מזל טוב, ביי. שי אל, שלום, חיים שלי, אהוב ליבי, אחי היקר, אני אוהב אותך ומאחל לך מזל טוב ליום הולדת ה-14 שאתה חוגג. תזכור תמיד לחייך, לשמוח אחי היקר, להיות קרוב לשם יתברך ולהורים כל ימי חייך, לא לפחד לעולם, לשמוח, להאמין, ותזכור דבר מאוד חשוב, לא לוותר, לא משנה מה קורה, תהיה קרוב למשפחה שלך ולחברים טובים, והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. אוהב אותך חיים שלי, מזל טוב. שייאל שלום, המלך, אני רוצה לאחל לך מזל טוב לגיל 14, המון אושר, המון בריאות, המון הצלחה, תשמח, תהיה מאושר, תהיה לטוב להורים, אני אוהב אותך מאוד, תצליח. שלום לך שי אל, איזה שם יפה שי אל, שאלוהים ייתן לך הרבה הרבה הצלחה ביום הולדת הזו וכל שנה, אלוהים רק בריאות ייתן לך, ואני מאחל לך מזל טוב, לך, לכל המשפחה שלך, ולכולם, לכולם, לכולם, את מי שאתה אוהב שלך. יום הולדת שמח, סבא אריה, שאלוהים ייתן לו גם כן הרבה בריאות, ולכל המשפחה. שימי תבורי. לשייאל היקר, אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה מזל טוב לרגל יום הולדת, מאחל לך את כל הברכות הטובות שקיימות בעולם, כל שתבקש לא יהיה אמן ואמן, מאחל לך רק טוב, אושר, בריאות, כל השאר זה בונוס, אוהב אותך, נשיקות. אהלן שייאל, אני מאחל לך בריאות טובה, בהצלחה, גיל 14 זה גיל יפה, עוד 4 שנים תהיה חייל, תלך לשמור עלינו, והסבא שלך אריה שאני מכיר אותו הרבה שנים, כל הכבוד למשפחה, אני באמת משפחה לתפארת עם ישראל. ג'רפים. שלום לשייאל היקר, אני רוצה לאחל מלא מזל טוב, בריאות, אושר וחיים טובים עד 120, שנה טובה וכל הטוב שבעולם. מזל טוב. שלום שייאל היקר, מה שלומך? כאן שגיב כהן, שמח לברך אותך לרגל יום הולדתך 14, בשפע, ברכה והצלחה, אהבה, שמחה, בריאות, נחת להורים, הצלחה בלימודים, בעזרת השם נחת גם לסבא היקר אריה,
ושבעזרת השם נשמע בשורות טובות, הלב תצליח. וכמו שאומר הפסוק, כי מלאכה יצווה לך לשמוך בכל דרכיך, כי מלאכה יצווה לך לשמוך בכל דרכיך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מזל טוב. לשייאל היקר, שמענו שהיום אתה חוגג יום הולדת, אני מאחל לך מכל ליבי יום הולדת שמח, יהיה לך אושר, בריאות ונחת והמון המון הצלחה בכל מעשה ידיך. אוהבים אותך כולם וגם אני, אהרון ירימי. לילד המתוק, שייאל שלום, יום הולדת שמח עד 120, בריאות, חיים הכי יפים בעולם, ודש לסבא היקר שלך שהוא חברי וידידי הטוב אריה, שיהיה לך שוב מזל טוב וחיים הכי יפים בעולם. שייאל היקר שחוגג 14, רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב. תזכה בעזרת השם לאושר ובריאות, תצליח בכל מעשה דרכיך, בעזרת השם תגדל לחופת תורה ומעשים טובים. שייאל שלום, המון המון מזל טוב לרגל יום הולדתך, אני מאחל לך אושר ובריאות ושמחה, ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, ושיהיה לך בעזרת השם את כל הטוב שבעולם. ממני באהבה ענקית, אליהו. שייאל היקר, אני מאחל לך יום הולדת שמח, מזל טוב, המון בריאות, אושר, שמחה והצלחה בכל מעשה ידיך, שתזכה לעלות מעלות התורה והמצוות. אתה הנכד הבכור שהפך את אריה היקר לסבא, זו זכות גדולה. יהי רצון שתזכה גם לכל הטוב שבעולם, מדוד הארי, באהבה.